ברוכים הבאים לפאנל השני והאחרון להיום. תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אני מיד אציג את שני הדוברים המרכזיים שלנו, אבל לפני כן אני אתן אולי איזושהי חצי הקדמה על הכותרת של מה שבחרנו לדון בו היום. בעקרונית הכותרת שנתנו לה זה מעין השוואה כזאת, מעין איזושהי ניגודיות בין הסכמי אוסלו לבין הסיכור של הסכמי אברהם, ההסכמים האחרונים עם האמירויות. ואני חושב שבקביעת הכותרת, ותקנו אותי אולי סאבר ואוקי אם אני טועה, הייתה כוונה להציב איזושהי ניגודיות כזאת, אולי בשל התמיכה המאוד בולטת המסורתית של התקשורת המרכזית בתהליכי שלום הפלסטינים, אל אולי, והדוברים גם אחרי זה יגידו את הצד שלהם, איזושהי שמחה מעולה בהסתייגויות או מאוססת כלפי הסכמי הנורמליזציה של בנימין נתניהו עם המדינות האחרות ועם האמירויות. זה כמובן לא שחור ולבן, והעיתונות גם השתנתה הרבה מאוד ב-28 שנים שחלפו מאז הסכמי אוסלו. אז בקצרה, ממש בחצי דקה, נגיד שבהסכמי אוסלו כן הייתה איזושהי תמיכה נלהבת, אני מסתמך על איזה שמאמרים ומחקר שערך חוקר תקשורת בשם סגי אלבז, שהוא אמר שהייתה איזושהי תמיכה פרו-שלטונית כזאת, שהדהדה את המסרים של האליטות, שזה האליטה הצבאית, הכלכלית, וכמובן של הפוליטיקאים. הוא אומר במאמרים שלו שהסיבה לכך היא בעיקר, שא' לא היה מרחק גדול בין האליטה הזאת לאליטה העיתונאית, הם חלקו פחות או אותם תפיסות עולם, שלא נרחיב על זה, אבל מדובר חתירה לשלום, תוך תפיסה דומה של סוגיות הליבה שדיבר עליהם קודם שאול אריאלי. ומצד השני יש את ההסכמים שראינו עכשיו, שגם כך יש איזשהו מנעד שאנחנו כבר מכירים, ודיברנו עליו הרבה מאוד בסמסטר האחרון, בשנה האחרונה שהייתה לנו, היו לנו את המפגשים הללו, של איזשהו מנעד כזה בתקשורת. נכון, דיברנו על ישראל היום, שקצת בחרו להדהד חלק מהמסרים של נתניהו, על כך שההסכמים האלה הוא היסטוריים ומאוד חשובים, ושיש אולי נוסחה חדשה של שלום תמורת שלום, וידיעות אחרונות שהם איפשהו באמצע, אולי סיכור מאוזן, אולי התלהבות מההסכמים, במקביל לאיזשהם הסתייגויות, סביב עסקאות אפלות, סביב ביטול של הסיפוח מימין ומהשמאל של הפלסטינים וכדומה, ומעריב נגיד, והארץ שתמיד היו טיפה ליותר ביקורתיים. אז עכשיו אני רוצה להציג את שני הדוברים שלנו, שיספרו לנו קצת גם את תפיסת עולמם בנושא, על האופן שבו הם תופסים את זה. שניהם עיתונאים מאוד מנוסים, הרבה מאוד שנים עסקו גם בסכסוך הישראלי-פלסטיני, וגם באופן רחב יותר בעיתונות בישראל. אז אני אתחיל ואציג אותם, ולאחר כאן אני אפנה אליכם בשאלות. אז בעצם מי שהצטרפו אלינו כאן זו ענת סרגוסטי, נעים מאוד, עיתונאית, פרשנית, יוצרת דוקומנטרית, פעילה חברתית, ממייסדיה של חדשות ערוץ 2, כיום קשת 12, ואחריה ידבר גם אלי וקד, עיתונאי ותיק, מסקר כבר למעלה מ-25 שנים את הסכסוך הישראלי-פלסטיני, כיום הוא המנהל של I24 News בשפה הערבית, ואנחנו נתחיל עם איזושהי שאלה שנפנה אל ענת, ניתן לכל אחד מכם משהו כמו 10 דקות ככה לתת קצת את הרקע האישי שלו, וקצת איך הוא רואה את הדברים הללו, ואחרי זה נתקדם לעוד איזו שאלה 2, ואז נפתח את זה לכם, רבע שעה האחרונה, 20 דקות האחרונות, לשאלות, תוכלו לכתוב את זה בצ'אט, ואני אקריא, או שכל אחד מהם יבחרו לענות מהצד שלהם. אז ראשית, אני אפנה אלייך, ענת, א', ברוכה הבאה, תודה רבה שהצטרפת אלינו. אז גם ספרי לי קצת על עצמך ועל הזווית האישית שלך, כיצד את רואה את העיתונות הזאת ואת העיתונות שאנחנו עוסקים בה, עיתונות שנוגעת ספציפית לסכסוך הפלסטין-ישראלי, וגם במובן רחב יותר, על אופן שאת רואה, כפי ששכחנו אתמול, עיתונות הומניסטית, ואם תוכלו לחבר את זה לאחר מכן גם לסיקור תהליכי השלום, נשמח. הבמה שלך.
תודה עזרי, ונורא כיף להיות פה. אני רואה פה מלא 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 אנשים ונשים שאני מכירה ושמחה לראות, וזה כיף גדול. כאילו גם חברות שלי מנשים עושות שלום אני רואה שיש פה, ועוד כל מיני, וכבוד הוא לי להיות גם בפורום הזה בכלל וגם לצידו של עלי וואקד, שאני מכירה אותו הרבה שנים ומעריכה את העבודה העיתונאית שלו. לשאלתך, יש המון תשובות לדבר הזה. אמרת שכשהסכמי אוסלו נחתמו, אז בערך בתקופה הזאת קם חדשות ערוץ 2, זאת אומרת קם הערוץ המסחרי הראשון בישראל בעצם. וזכיתי להיות המן המייסד של החדשות. ודרכי לתהילה הטלוויזיונית הייתה להיות כתבת בעזה. עכשיו, אני אגיד את זה בכמה היבטים, כאילו למה זה חשוב, לא בגלל הסיפור האישי שלי ולא בגלל שאני רוצה להתהדר במשהו או משהו כזה, אלא משום שזה מציג איזושהי תפיסת עולם. זאת אומרת, הערוץ אחד, הערוץ הממלכתי, רשות השידור, המנוחה וכולי וכולי, הייתה לו איזו תפיסה עיתונאית מסוימת מאוד, והערוץ המסחרי בא להציג איזה משהו שער למשוך צופים. אני נוטה לחשוב, וגם חשבתי את זה בזמן אמיתי, שהסיבה שבחרו בי, לא בי ענת סרגוסטי, אלא באישה, למלא את התפקיד הזה שכתבת בעזה, הייתה כדי להציג איזושהי אלטרנטיבה. זאת אומרת, כי לשלוח אישה לאזורי סכסוך, זה לא היה משהו מקובל בתפיסה העיתונאית של אז. זה היה, ואני חוויתי את זה, וכבר כשבאתי לחדשות 12 כבר הייתי עיתונאית עם ניסיון, אני חוויתי את זה לאורך כל שנות העבודה העיתונאית שלי. זאת אומרת, אישה במלחמות, אישה במקומות של סכסוך אלים, סכסוך לאומי, לא מתאים. אז דווקא העובדה שמינו אותי להיות כתבת בעזה, הציגה איזשהו ניסיון לייצר תפיסה אחרת. עכשיו, בעוד רמה זה מעניין, מכיוון שבעצם חדשות 2 אז החליטו להשקיע במשאב הרבה מאוד כסף בשביל לסקר את מה שקורה ברצועת עזה. הרבה מאוד כסף, אני אומרת, לא בגלל שאני מתהדרת באיזה רמת משכורת גבוהה שקיבלתי, אלא מכיוון שהם החליטו שאדם במשרה מלאה, ואדם זה כולל גם צוות צילום, שווה להשקיע במשרה מלאה להביא סיפורים מעזה. לצד זה היה עוד אדם במשרה מלאה שהיה מביא סיפורים מהגדה המערבית, ולצד זה היה עוד אדם שהסתכל על כל התמונה מלמעלה, והוא היה הפרשן לענייני סכסוך, לענייני הפלסטינים, לענייני ערבים, תכף נדבר על זה גם. זאת אומרת, בעצם השקיעו פה משאבים בשביל להביא את הקולות מהרצועה ומהגדה, הקולות של הפלסטינים, אל הציבור הישראלי. ואני הבאתי כל יום כתבה. כל יום הייתי נוסעת, קמה בבוקר, שמת הילד שלי בגן, ונוסעת לעזה, וחוזרת בערב ולשאר למערכת לערוך את הכתבה, וכל יום הייתה משודרת כתבה בחדשות 2 מעזה. והחדשות אז, בניגוד למה שהיום, שזה נמרח כמו מסטיק על שעה ו-40 דקות, המהדורת החדשות הייתה חצי שעה בסך הכל. אז בתוך חצי שעה הזאת היה חשוב שכל יום יבוא סיפור מעזה. אז זה הדבר אחד שחשוב להסתכל עליו ולהבין אותו מבחינת השקעת המשאבים. עכשיו, הדבר הנוסף ששווה להסתכל עליו בין אז להיום, זה נקודת המבט. זאת אומרת, היה קשר בלתי אמצעי שלי, מכיוון שהייתי שם כל יום, נוצר קשר בלתי אמצעי עם התושבים של עזה, בנוסף לעובדה שהתושבים בעזה דיברו עברית אז, כי החשיפה שלהם לישראל הייתה מאוד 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 גבוהה, גם ברמת התעסוקה, גם ברמת הביקורים ההדדיים, הגבולות היו פתוחים, זה קשה לדמיין היום, אבל זה הכל היה פתוח מאוד. אז העברית שלהם הייתה טובה, אז הם גם היו צופים בשידורים וגם היו מגיבים לשידורים, אבל נוצר איזשהו קשר בלתי אמצעי, ואני ראיתי את תפקידי, או איכשהו כשחשבתי מה בעצם אני עושה שם, זה להביא את ה... אמרתי על זה אתמול עם עזרי, להביא את ה... או להציג פנים
ושמות וסיפורים אנושיים למסה הזאת שקוראים לה הפלסטינים בעזה. עכשיו, זה היה אז, כל זה נעלם. זה נעלם ממיליון סיבות, כלומר, אין עיתונאים ישראלים לא יכולים להיכנס לעזה, גם אני לא מתקשה לראות שהם מעניין אותם להיכנס לעזה, ובעצם מה שקרה זה שאנחנו מסתכלים על על הפלסטינים גם בעזה וגם בגדה המערבית כאלה, זה מין גוש הומוגני, חסר פנים, חסר שמות, שבעיקר קיומו, עצם קיומו זה איום. כך אנחנו רואים אותם. עכשיו, ככל שאנחנו מספרים את הסיפורים, וכשדיברת איתי אתמול, התחילו לצוף לי כל מיני סיפורים שמענישים באלף, עושים אנושיות לסיפורים מעזה, זה לא בשביל לרדד את ההיבט הפוליטי של מה שקורה בעזה, בכלל לא. גם לספר את הסיפור הפוליטי של לקיחת העברת השלטון מהצבא הישראלי לאזרחי שם בעזה וכולי, אבל גם כדי להראות שאנשים שם, יש שם אנשים, סליחה שאני אומרת את המובן מאליו, נורמליים שרוצים לקום בבוקר, לשלוח את הילדים לבית ספר, ללכת לעבודה ולחזור הביתה ובשלום ולנהל חיים. אז זה מה שאני ניסיתי, כלומר ראיתי את תפקידי או חלק מהשליחות העיתונאית שלי לעשות את הדבר הזה גם. עכשיו אני עושה fast forward להיום, ואני קודם כל אגיד שהטכנולוגיה השתנתה לחלוטין, והטכנולוגיה מאוד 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 משנה את כל כללי המשחק האלה. זאת אומרת, אם בעבר הייתי צריכה לנסוע לעזה עם צוות צילום בבוקר ולסיים שם את העבודה שלי בצהריים ולרוץ למערכת ולשבת עם העורך ומה שנקרא להביא את הקלטות לחדר העריכה ולבנות את הכתבה, כל זה היום איננו. זאת אומרת, היום אתה יכול לשפוך את החומרים דרך הענן וזה יורד במקום אחד ואתה נמצא במקום אחר, וכל הדבר הזה השתנה לגמרי. אז טכנולוגיה מאוד משפיעה גם על התוכן, היא לא רק טכנולוגיה משפרת, היא גם טכנולוגיה מרדדת הרבה פעמים, ולכן הרבה פעמים אנחנו רואים כל מיני שידורים חיים מכל מיני מקומות. אז כשאני עושה fast forward למה שנקרא היום הסכמי אברהם, אני רגע רוצה לחזור לפתיח שאמרת על הסכמי אוסלו שקיבלו תמיכה, לא קיבלו תמיכה מכל העיתונאים, אבל לא ניכנס לזה. הסכמי אוסלו נולדו במה שנקרא בדיפלומטיה second track. זאת אומרת, והסכמי אברהם הם תוצאה של מדיניות רשמית. יש לזה הבדל, כי כשאתה עושה second track זה משהו כמעט חתרני. וזה נולד במפגשים ארוכים באוסלו, בנורווגיה, חשאיים מאוד, עם אנשים שלא נשאו בעצם בתפקיד רשמי כלשהו, וישבו עם אנשים שלא בדיוק נשאו בתפקיד רשמי כלשהו בצד הפלסטיני, ובישלו יחד איזשהו תבשיל, ואז הציגו אותו בעצם להנהגה, וההנהגה המצאה אותו. בעוד שהסכמי אברהם, אז הסכמי אוסלו כאילו צמחו מלמטה. והסכמי אברהם באים אלינו טופ דאון, באים אלינו מלמעלה, זאת אומרת זה טראמפ ונתניהו, ולא יודעת מי שם, המנהיג של האמירטים, ישבו ותפרו איזושהי חליפה, והציגו לנו אותה באיזשהו אופן שעכשיו השאלה איך הציגו אותו. עכשיו, מה שקורה היום, העיתונות לא כמעט לא מפרקת לנו את ההסכמים האלה, בעוד שהעיתונות אז כן פרקה את הסכמי אוסלו לפרטים והסבירה לנו מה יש שם בהסכמי אוסלו, והלכה לדבר עם אנשים עצמם. פה לא, פה אנחנו קיבלנו איזושהי חבילה, ורוב התקשורת, אני חייבת להגיד, התקשורת המרכזית, אני לא מדברת על תקשורת השוליים או התקשורת האלטרנטיבי או תקשורת העצמאית, רוב התקשורת מהדהדת את אותו דף מסרים שהנה יש לנו פריצת דרך ושלום עולמי עוד דקה דופק בדלת, ויש פה משהו מאוד מאוד ייחודי ומאוד משמח. עכשיו, אני חלילה לא אומרת שום דבר נגד הסכמי שלום, אני לגמרי בעד הסכמי שלום, שלא יהיה טעו בעניין הזה, אבל האם יכול להיות, אחד, שהסכמי השלום האלה הם בעצם איזושהי חבילה שמסתירה מאחוריה הסכמים שהם חלק ממרוץ חימוש אזורי, ועיתונות חשפה את זה, בעיקר נחום ברנע שחשף את העובדה שישראל הסכימה או נאלצה להסכים חלק מחבילת ההסכמים האלה, גם שהעליונות האווירית שלה
לא תישמר, ואפשר יהיה למכור את המטוסים המשוכללים או המתקדמים בעולם, F-35, גם לאמירטים. האם זה העניין? האם אנחנו בכלל יודעים מה צורת החיים שם של האמירטים? כי מי שמסקר היום מבחינת התקשורת את ההסכמים האלה, זה טיפה בשוליים הכתבים המדיניים שהיו שם פעם אחת וזהו. וגם כן, נדמה לי שהם היו רק ב... לא זוכרת אם זה היה בדוחה או בזה, כאילו באחת ה... בקטר, או סליחה שאני לא מבדילה. ומי שמסקר עבורנו את זה, הם כתבי התיירות, באיזה סוג של עיתונות שיווקית בעצם. זה לא עיתונות חוקרת, זה לא עיתונות עצמאית. אני מניחה שאו חברות תיירות, או חברות מטוסים, או אחד מהגופים האלה המסחריים, לקחו את הכתבים, נתנו להם איזשהו צ'ופר כזה לכמה ימים באמירויות, בואו תעשו חיים ותחזרו הביתה לספר לכולם שכולם יסעו לשם. אין לנו מושג, לא על המבנה החברתי שם, לא על המבנה הדמוגרפי, לא על רמת ההשכלה, לא על רמת ההכנסה, לא על זכויות אדם, לא על זכויות פוליטיות שיש לאנשים שם, לא לכולם יש אזרחות, לא כולם יכולים להשתתף בתהליכי קבלת החלטות, כל מיני דברים כאלה, סחר בנשים, כל מיני דברים נורא חמודים שאנחנו לא יודעים עליהם, כי לא מספרים לנו, רק מספרים לנו על הלייפסטייל וכמה מגניב לי, שתחשך בבריכה בלי קורונה, או כל מיני, וללכת לשמוע הופעה של עומר אדם בלי מסכות. זה לא עיתונות. זה פרסום, זה הרבה דברים, עיתונות זה לא. אז כשאתה מחשווה בין... הסכמי אברהם לבין הסכמי אוסלו, אז לפחות בעניין הזה אני יכולה להעיד שבהסכמי אוסלו הייתה עיתונות, היה ניסיון לפרק את הדבר הזה, היה ניסיון לדבר עם האנשים גם שרקמו את הרקמה הזאת, אבל גם אנשים שהיו הסאבג'קט, כלומר אובייקטים של הרקמה הזאת שנתפרה, החליפה הזאת שנתפרה בשני הצדדים. בעד ונגד, ואני מודה שאני כעיתונאית שלא, אף מעולם לא הייתה עיתונאית אולפנים, כמו שהיום נהוג, אלא תמיד הייתי עיתונאית שטח, אז יכולתי לחוש ממש בידיים את הסנטימנט הפלסטיני, לפחות בעזה, במשך כמה שנים, ולהביא את זה אל הצופים הישראלים באופן הכי, נגיד, אותנטי שיכולתי לעשות. וזה בעיניי משהו ש... פשוט לא קיים היום. גם היום, אני מסיימת, אני מבינה שנגמר זמני, גם היום אנחנו לא שומעים שום דבר לפלסטינים. אם אז היו שלושה כתבים שעסקו בנושאים הפלסטינים, היום יש בקושי אחד שהגישה שלו לשטחים הפלסטינים היא אפס, וגם הדרישה של המערכת ממנו לספר את הסיפורים האלה היא בשוליים ממש ממש נמוכים. אז אין לנו מושג מה קורה. אין לנו מושג. אין לנו מושג, אני אגיד את זה 20 פעם, אין לנו מושג מה קורה בשטחים, לא בעזה ולא בגדה המערבית, אלא אם כן אנחנו עושים איזשהם חפירות ומחפשים בכל מיני אתרים, בכל מיני תקשורת, בתקשורת המרכזית שאנחנו משלמים עבורה, בין אם באמצעות פרסומות, בין אם באמצעות מיסים, שום דבר. תודה רבה, נת, בתשובה שלך כבר גם העלית עוד כל מיני סוגיות, שנוגעות גם לטכנולוגיה וגם לשינויים שהעיתונות עצמה עברה. אלי, אתה גם הרבה מאוד שנים, 25 שנים לפחות בעולם העיתונות. ספר לי כיצד אתה רואה את הפערים וההבדלים האלה לאורך השנים, וגם קצת השני סנט שלך על ההבדלים בין הסיקורים של פעם לסיקורים של עכשיו בהקשר של עיתונות שלום. טוב, שלום לכולם, שלום ענת. אני רוצה להתחיל מהסוף של ענת, היא יחסה הרבה לטכנולוגיה ולאופן שבו הטכנולוגיה השפיעה על הסיקור של ההסכמים. אני חושב שזה לא הטכנולוגיה, בהפך, הטכנולוגיה הייתה אמורה לעזור היום לחבר הרבה יותר, אם ענת הייתה צריכה לקטט רגליים ולסוע מתל אביב לעזה, אז היום היא יכלה להיות בעזה, מבלי הצורך לנסוע, כאן היינו יכולים להיות באמירויות או בבחריין או במרוקו, מבלי שנצטרך לנסוע. היום יש את הזום שאנחנו משתמשים בו עכשיו, יש את כל אמצעי הטכנולוגיה, ועדיין יש הרבה פחות עניין מהסיבה הפשוטה, שהנושא פחות קשור אלינו ביום-יום. כשהיה אוסלו, אוסלו הגיע אחרי אינטיפאדה שמאוד שחקה את שתי החברות,
קשורה לכל אחד ואחד מאיתנו. חלק מאוד גדול מהישראלים נהגו לעבוד עם פלסטינים, פלסטינים עבדו כאן בארץ, אנשים נהגו לצאת לעשות קניות בעזה ובגדה, ובבת אחת כל הדבר הזה נעלם בגלל האינטיפאדה. אוסלו הפיח רוח חדשה, בגלל שזה היה השכן שליד, בגלל שזה היה החבר שהכרת והפסקת לפגוש בגלל אוסלו. האמירויות, בחריין, עם כל הכבוד, לא היה דם, לא היה היסטוריה, לא היה מחלוקת לא דתית ולא טריטוריאלית בין ישראל לבין המדינות האלה, לכן יש פחות, לכן יש פחות עניין. העוגן השני לפי דעתי שהביא לכך שהעניין בהסכמים האלה היה הרבה פחות משמעותי ממה שהיה בתקופת אוסלו, זה בנימין, זה בנימין נתניהו. קשה להגיד את זה, אבל כן, בתקשורת היו כאלה שלא רצו לזקוף את ההסכמים האלה לזכותו של בנימין נתניהו. להערכתי, אם היה מנהיג אחר שהיה מביא את ההסכמים האלה, היינו הרבה יותר רואים את ההסכמים האלה, היינו הרבה יותר רואים כתבים. אני רק רוצה להזכיר שבשבוע הראשון של ההסכם עם האמירות עם בחריין, אז יצאו צוותים של כל כלי התקשורת הגדולים, הביאו סיפורים, ובגדול בזה נגמר הסיפור. אולי אחר כך, עוד שבוע, שבועיים, מישהו ניסה להביא שר משם, שר כזה או אחר, שר חוץ או שר אחר, אבל בזה נגמר כל העניין הזה של הסכם השלום בין שני הצדדים. מה שקרה באוסלו עם הפלסטינים, הייתה באמת תחרות אדירה של כלי תקשורת לנסוע לאוסלו, להיות הראשונים להיות הראשונים לראיין ערפאת. היה אנשים התרוצצו בעזה כדי לתפוס את סליחה על הביטוי, רב המרצחים הקודם, שהיום הוא חלק מכוח השלום. אז הקונטקסט הפוליטי במובן הזה שפלסטינים הם לא במפרץ, הפלסטינים הם לא 4 שעות טיסה באמצעות פליי אמירייט, אלא הם נמצאים כאן והם היו חלק מהיום יום שלנו, השפיע על האופן שבו אנחנו סיקרנו את הסכמי אוסלו. היכולת תוך חצי שעה להיות מירושלים ברמאללה או שעה מתל אביב לעזה, גם הייתה טריגר של לרצות ולהביא את הסיפורים. היום זה נראה פחות הסכם מדיני, פחות הסכם שמשנה את היום יום של הישראלי הממוצע, זה טוב לאליטות. מי ביקר שם? ביקרו שם בעיקר אנשי, אני לא מדבר על עשרות אלפי תיירים שהיו שם, ביקרו שם בעיקר אנשי עסקים גדולים ושרים. ענת דיברה על הטופ דאון, אני לא חושב שאוסלו היה מלמטה למעלה, אבל בוודאות הסכמי אברהם לא, הסכמי אברהם היו מלמעלה למטה, זה אליטות, זה בעיקר אליטות עסקיות, זה אפילו לא אליטות תרבותיות ופוליטיות, שאז התחילו לרקום באמת פרויקטים משותפים בתחום האומנות, בתחום העשייה החברתית בכלל. פה יש באמת, יש שכבה אחת שמפיקה תועלת מההסכמים האלה, וזו השכבה הכלכלית המאוד גבוהה. ראינו את הבנקאים הבכירים שלנו היו שם, ראינו את מנכלי החברות הכי נחשבות שהיו שם. אז למעשה הדינמיקה צמצמה את העניין לאליטה מסוימת שחושבת איך עכשיו להגדיל את מאזן הרווח שלה בספרי החברה הבורסאית באותו רבעון או באותה שנה. העמך לא הושפע מזה. לעומת זאת באוסלו, אנשים באמת תהו, ואני עכשיו רוצה לדבר על הציבור הפשוט. מבחינת הערבים, היכולת ללכת להיות בבתי קפה ברמאללה ובשכם ולחזור לבקר את השכנים, זה לא היה דבר פשוט. גם היכולת של הישראלים לחזור למגע הזה שהם כל כך, כן, עם כל העויות ועם כל המתיחות, המגע הזה היה מאוד חסר. דרך אגב, אני נגיד בחודשים האחרונים כן מזהה חזרה של ישראלים יהודים לגדה המערבית, ליישובים, בעיקר כדי לעשות קניות ולתקן את הרכב, אבל זה משהו שקורה. בהסכמי אברהם, גם בגלל המרחק הגיאוגרפי, יש לו שני דברים. הוא פחות מחבר, אנשים לא יכולים ללכת כל שני ושלישי למדינה במפרט, גם אין כאן קונטקסט של לעשות דברים
איזה דברים משותפים אפשר לעשות עם האמירויות? איזה דברים משותפים אפשר לעשות כדי לשקם את היחסים בין הישראלים לבין, לבין האמירויות? כי לא היה שום דבר לשקם, לא היה משהו שחרב כדי, כדי לשקם אותו. לעומת זה שמול הפלסטינים היה באמת רצון לפצות על העשרות שנים של, של עוינות, של דמים, של, של מלחמה, והתקשורת היא הרי נמצאת ב, ב, במרחב הזה, גם מבחינת, גם מבחינת התקשורת, אנחנו ראינו למה אין היום כתב לענייני האמירויות, ולמה אין כתב לענייני המפרט, ולמה אין כתב לענייני מרוקו, למרות שלדעתי כלכלית אפשר לעשות את זה, היום אתה יכולת לגייס גם משם כתבים זרים ואחרים, יש הרבה פחות עניין, כי אנשים מבינים, זה הסכם עם נפח אחר, עם השלכות אחרות, שלא משנה את היום-יום של הציבור במדינת ישראל, לעומת הסכמי אוסלו שכן שינו את, את היום-יום של, של, אזרחי, של אזרחי המדינה. ושוב, אני חוזר גם לעניין, קשה להתנתק מזה, אבל כן, העובדה שהסכמי אברהם נתפסו בעיקר, כהסכמים של בנימין נתניהו השפיעו על השפיעו על הסיקור, ולדעתי אנחנו נראה הרבה יותר התייחסות להסכמים האלה ולפוטנציאל של ההסכמים האלה אם וכאשר יהיה שינוי אחרי מערכת הבחירות הקרובות, שינוי שאני לא כל כך לא כל כך רואה אותו, אבל אם יצמח כן תשמח למנף את ההסכמים האלה כמי שיכולים באמת לתרום למדינת ישראל, ולא רק מההיבט, מההיבט הכלכלי של חברה כזו או אחרת, של בנק כזה או אחר, כי בינתיים נכון שאנחנו מדברים שברבעון הראשון היה כמעט 300 מיליון שקל, שזה אדיר, המאזן סחר בין, בין ישראל לבין, לבין האמירויות, לבין דובאי, סליחה, לבד, אבל עדיין אין התלהבות, וההתלהבות היא קשורה לכמה דברים, סובייקטיביים ואובייקטיביים. אובייקטיביים שזה לא משנה את החיים ברמת המקרו של אזרחי מדינת ישראל, וסובייקטיבית שיש ניסיון לנחס פוליטית את ההסכמים האלה, וכאילו התקשורת משחקת אותה עכשיו אומות מאוחדות ונייטרלית, ולא רוצה להיות חלק ממסע התעמולה, של של בנימין נתניהו. אז אני רוצה רק לסכם ולהגיד שדווקא דווקא הטכנולוגיה יכלה היום הרבה יותר לעזור להביא את להביא את הצד השני, יכלה הרבה יותר לשקף תהליכים שקורים שקורים בצד השני. אין לנו שום עניין לדעת היום מה קורה באמירויות, כי אם מתעמקים במה שקורה באמירויות, האמירויות זה 7 או 8 אמירויות, שיש קצת מתיחויות ביניהם. כשהיה אוסלו, אנחנו ניסינו לנתח מחנות פוליטיים בצד הפלסטיני, מי תומך ומי נגד, מי עם מי, ומי לא בעד ההסכמים האלה. למה אנחנו עושים את זה בכל מה שקשור למפרץ? הרי בחריין זו מדינה שבה 30% ומשהו סונים, שולטים במשהו כמו יותר מ-60% שיעים, שהרוב המוחץ של השיעים הוא נגד ההסכמים בכלל, חלק גדול מהסונים גם כן מתנגד להסכמים, לא היה שום ניסיון, כמו שאמרה ענת, לפרק את הצד, לפרק את הצד השני, כי שוב פעם, לא מעניין אותנו, יש הסכם, לא מעניין אותנו, גם אם הבחריינים מחר יחזרו ויגידו, אנחנו לא מכירים או חוזרים בנו מההסכמים האלה, לפי דעתי אני אמשיך ללכת למערכת שלי, כל אחד ימשיך לחזור לעבודה שלו, ולא תהיה איזו ישיבה ביטחונית דרמטית לדון בהשלכות של זה שבחריין החליטה להפסיק את הסכם השלום. לעומת זאת, כשהפלסטינים הודיעו שהם מפסיקים את התאום הביטחוני, אז כן היו ישיבות קבינט, והיו ישיבות מטכ"ל בצה"ל ובשב"כ, די לדון בהשלכות של ההחלטה הזו של של הפלסטינים להפסיק את את התאום הביטחוני עם מדינת ישראל. הקרבה הגיאוגרפית, ההיסטוריה, רוויית הדמים בין שני הצדדים, וברקע בנימין נתניהו, אלה שלושת המרכיבים לפי דעתי שעושים את ההבדל בין איך התייחסנו לאוסלו לבין איך שאנחנו מתייחסים היום להסכמי אברהם. תודה רבה, עלי. אני רוצה לחזור אליי, חנת, באמת לאותה מילה שנעדרה בעצם מהפתח.
נתניהו, איפה הוא בכל הדבר הזה? בעצם כל אותם דמויות שניהלו זאת בשנים האחרונים בתהליכי השלום, או כל מיני, החל מקמפ דיוויד ואנפוליס, וגם ציפי לבני בתקופת בנימין נתניהו, כמה לדעתך מהביקורת הזו שאנחנו שומעים כלפי ההסכמים, דברים שעציין, דברים שגם אמר עכשיו אלי, נובע גם בעצם מהסיקור אולי העכשווי של מורשת אוסלו, אחורה, לא לדבר על הסיקור של מה שהיה אז, אלא של מה שכיום מציגים את הסכמי אוסלו, וכמה זה נוגע אולי לכך שחלק מהתזות המרכזיות של מה שאנחנו מכנים השמאל הישראלי, ואני לא רוצה לקשר את זה בהכרח לעיתונות הישראלית או לתקשורת הישראלית, תחזקו לאורך השנים. אנחנו שמענו כל מיני דברים על תזות שנוגעות לאיומי חרם ובידוד של ישראל באירופה, או חשש שנוגע גם לפלסטינים, שכמובן הכיבוש והשיתוק במגעים, ימנע להפך בעצם כל התקדמות עם, עם, עם גורמים אזוריים, כמו מדינות הערביות והאמירויות, כדוגמת בחריין, אמן, סודן, האמירויות וכדומה. איפה ביבי עם כל הסיפור הזה? אני רואה שאוקי כותבת פה שהעיתונאים נמנעו כי מדובר בביבי או באיש ימין. אני קודם כל, בכוונה לא אמרתי ביבי ולא אמרתי רבין ולא אמרתי פרס ולא אמרתי כלום, כי אני מנסה לבדל את העבודה העיתונאית מהפרסונה שמובילה את המדיניות, אוקיי? שנית, אני נורא נורא לא אוהבת ליפול לתוך הפרדיגמה הזאת של ה-whataboutism. מה עשיתם? למה באוסלו אמרתם ככה ועכשיו אתם אומרים ככה? לא מעניין. אני מנסה כאילו לדבר על התכנים ועל על האופן שבו אני רואה את התפקיד של עיתונות ועיתונאי ועיתונאית ומול הפרקטיקה בעצם. והפרקטיקה היום, כמו שאלי אמר נכון, כאילו הטכנולוגיה הייתה אמורה לשחק לידינו, כי הטכנולוגיה מאפשרת לשמוע מה קורה בעזה בלי צורך לרדת לעזה. עכשיו, זה קצת אמירה טיפה מטעתעת. כי קודם כל צריך להיות רצון, בכלל, לשמוע מה קורה בעזה. זה אחד, וגם זה היה לציין, וזה נכון. שתיים, הוא אמר ונכון, ואולי לא שמתם לב, לשמוע את האנשים. זה לא לשמוע על האנשים. זה לא לראות את הכתבים הצבאיים, המצ'ואיסטים עומדים על הגבעה מול סדרות ואומרים כאן ככה וככה עזה, כי איש מהם לא היה בעזה, או על גבול עזה, או איזה מין דבר כזה שאומרים, כי הטכנולוגיה היום מאפשרת את השידורים החיים האלה בצורה מאוד זולה. זה לא מעניין, אלא הרצון לשמוע את האנשים, זאת אומרת אנשים בתוך עזה שידברו את מה שקורה בעזה ולשמוע אותם. עכשיו, ושוב, זה לא קשור לנתניהו, זה קשור ל סנטימנט של אנשי התקשורת והעיתונאים והסקרנות שלהם, ואני אגיד יותר מזה, אולי זה ואולי זה אילוצים כלכליים שבגללם הם לא עושים את הדבר הזה, אבל כשיש מהדורות של שעה וארבעים, אני מתקשה לראות איך בתוך מהדורה של שעה וארבעים שאני מברכת כמו מסטיק עם 20 כתבים באולפן שיושבים, משתזפים בזרקורים האלה של אולפנים יום אחרי יום, שעה אחרי שעה, אי אפשר למצוא 3, 5, 10 דקות בשביל לשמוע מה קורה בצד השני, מנקודת מבט בלתי אמצעית, לא כמה חיסונים הם קיבלו, והאם משפחת גולדין בעד או נגד שהם יקבלו את 800 חיסונים שרוצים לתת להם, אלא באמת מה קורה שם. אז נדרש תמהיל של כל הדברים האלה, ובעניין הזה העיתונות חוטאת חטא היום ונורא לתפקיד שלה, והיא גם משרתת את התפיסה שמה שקורה בעזה זה לא ענייננו. אנחנו לא, מה שקורה בעזה זה לא ענייננו, בגדה הערבית זה לא ענייננו, בגלל שיש להם את הרשות הפלסטינית שיבחרו עבור הרשות הפלסטינית, יש להם את המנגנונים שלהם ואת המנהגה שלהם ואת כל הדבר הזה, זה לא קשור אלינו. מבחינת אולי הישראלי הממוצע, אם יש כזה דבר ישראלי ממוצע, הכיבוש נגמר. אין כבר יותר כיבוש, לא קיים יותר. אז ופה התקשורת חוטאת, ופה התקשורת בעצם לאורך השנים, וזה לא אשמתו של נתניהו בהכרח, ימצא את כל מכבסת המילים, כל מכבסת המילים שנהגתה הן בצבא והן במסדרונות של הימין הפוליטי.
לא להגיד יותר מתנחלים, רק להגיד מתיישבים, לא להגיד הגדה המערבית. מי אומר הגדה המערבית היום? אתה אומר היום הגדה המערבית, סוכלים אותך בכיכר העיר. להגיד יהודה ושומרון, כל הדברים הקטנים האלה, להסתכל הפלסטינים, כולם להתייחס אליהם בתור חמאסניקים, מחבלים, כל מיני מילים כאלה שנועדו להפשיט מהם את הממד האנושי. כל הדבר הזה, התקשורת בחמדה רבה, אימצה את זה במשך השנים, ואני, בגלל שאני זקנה מספיק, אני ראיתי את התהליך הזה קורה. פשוט ראיתי את זה קורה מול העיניים. אני זוכרת איזו הרצאה שנתתי לפני מיליון שנה, בדיוק על העניין הזה, על השימוש במילים, על הטרמינולוגיה שאנחנו בוחרים. טרמינולוגיה נושאת מטענים פוליטיים, נושאת מטענים חברתיים, תרבותיים, תודעתיים. זה משהו שהוא לא קשור, זה נכון שנתניהו הוא חלק מהדבר הזה, אבל זה נורא קל להגיד, לשים אותו בתור האיש הרע, למסגר אותו בתור האיש הרע, ואני, אי אפשר לחשוד בי שאני אי פעם הצבעתי לנתניהו, או שאני עומדת להצביע לנתניהו, לא קשור. אי אפשר לתלות בו את כל הדבר הזה, התחיל בבגין, וזה היה לפני בגין, וגם מפלגת העבודה לדורותיה גם הייתה שותפה לה, למכבסת המילים, וכל הדבר הזה, והתקשורת בחדווה אימצה את זה, והרחיקה את עצמה. מהמושגים האלה, והמושגים האלה יוצרים מציאות פוליטית וחברתית והכל. צריך רק לציין שגם קודם הם היו נושאות מטען פוליטי, וגם קודם יצרו מציאות, רק שהייתה מציאות שהתאימה לקבוצה מסוימת באוכלוסייה, וכיום היא מתאימה יותר לקבוצה אחרת באוכלוסייה. לגמרי, זה נכון, שכל מינוח כזה הוא נושא איזה מטען, ואם להגיד כיבוש או לא להגיד כיבוש זה מטען, וזה משרת כאילו איזשהו איזה, אבל בסוף יש איזשהם עובדות היסטוריות ועובדות דיפלומטיות לצורך העניין, ועובדות שנשענות על המשפט הבינלאומי ההומניטרי או המשפט הבינלאומי בכלל, זאת אומרת, ואי אפשר לבדל את עצמנו ולהתכחש לכל המערך הזה של העובדות ולהגיד אוקיי, בגלל ש השמאל אומר הגדה המערבית, אז ואנחנו אומרים יהודה ושומרון, אז אין ביטוי שהוא נקרא, כאילו. בהחלט. אלי, אני רוצה לנצל ככה לשאלה האחרונה, לפני שאנחנו נפתח את זה לחברים לשאול, לנצל את העובדה שאתה גם בקי ומסתכל הרבה מאוד בתקשורת הערבית, גם הפלסטינית וגם הפן ערבית באזור, ותחלוק איתנו קצת מה שם אומרים, למשל על הסכמי אברהם, כי יצא זה סיכור שם, הוא כלפי המגעים הללו. בגדול לפי דעתי היה סיקור מאולץ, גם אפילו באמירות, בתקשורת נגיד של בחריין, ובתקשורת של מרוקו ושל סודן, היה איפוק בלתי נתפס, אתה מבין שהם נאנסו לסקר את הדברים האלה, בבחריין כמעט ורצו להגיד, זה לא בדיוק הסכם, זה לא בדיוק גדול כמו שזה נתפס, הסודנים ממש דיווחו על זה, כאילו עיתון בדנמרק מדווח על ההסכם בין ישראל לסודן, שר כזה מגיע, שר אחר הולך, רמה הכי, הכי קורקטית. גם כן במרוקו היה, להפתעתי, כי חשבתי שבמרוקו יש התלהבות, ועדיין זו מלוכה וכולם מתיישרים לפי המלך, אבל בואו רק נזכיר שמי ששולט במרוקו, זה חמאס סניף מרוקו, שזה מדהים, זה סיפור בפני עצמו. המפלגה השלטת במרוקו, שהיא אמורה להוציא לפועל את ההסכמים, כאילו המלך נתן את האור הירוק, יש הסכמים, עכשיו שרים אמורים לאבד את ההסכמים האלה לתוכניות עבודה, השרים שמובילים את יישום ההסכמים האלה, זה אחים המוסלמים של מרוקו, זה חמאס סניף מרוקו, והדיון בתוך המפלגה הזאת, בתוך המפלגה האסלאמית במרוקו, הוא דיון מאלף, אבל זה גם שליח על התקשורת שמתייחסת לזה כאל משהו שהיא נאלצה לעשות, אנחנו נאלצנו ללכת לנורמליזציה עם ישראל, כדי לקבל הכרה האמריקאית שהסהרה היא שלנו, והיא לא שנויה במחלוקת עם חזית הפוליסריו המרקסיסטית. לכן מבחינת מרוקו, היא לא רצה להסכם עם ישראל, אלא הסכם עם ישראל היה תמורה שהיא שילמה לאמריקנים, כדי שהאמריקנים יכירו בריבונות של, מרוקו על על הסהרה. זה ברמה של מרוקו. באמירויות,
בגלל הכוח של MBZ, כולם מדברים על MBS, מוחמד בן סלמן, אז יש את ה... שלדעתי הוא הרבה יותר חזק, הרבה יותר חכם, למרות שהוא חולש על מדינה קצת יותר קטנה, שזה אמירות MBZ, שזה מוחמד בן זייד, לעומת MBS, שם היה קצת יותר סיכור של הסכמי השלום, בין, של הסכם אברהם בין האמירויות לבין ישראל, ועדיין זה היה הרבה יותר רק בתקשורת של אבו דאבי. בתקשורת של דובאי, שם יש 7-8 אמירויות, בתקשורת של דובאי היה קצת פחות, ובתקשורת של אל-שאריק היה קצת פחות, ובשרס אל-חמק כמעט ולא היה סיכור. לא נוח לאנשים ללכת לתהליך הזה, מבלי שזז משהו בעניין הפלסטיני. אז נכון שבנימין נתניהו מתהדר שהעיקרון של ההסכמים האלה זה שלום תמורת שלום, אמרו שזה לא מדויק, כי מול האמירויות זה היה שלום תמורת סיפוח. הוא הקפיא את הסיפוח, האמירויות נתנו לו את ההסכם הזה, אבל היה סיכום מאוד, סיכום מאוד מאופק, די נבוך, אני חייב לומר, באמירויות וספציפית באבו דאבי, העיזו קצת יותר כדי לשדר לישראלים ולאמריקנים שאנחנו משוכנעים בתהליך הזה, אבל בבחריין היית צריך לחפש, היו ימים שהיה שר ישראלי מבקר בבחריין, והיית צריך לחפש בעמודים הפנימיים על הביקור של השר הזה, במרוקו ובסודן כנל, שוב פעם, בגלל שזה קרה מלמעלה למטה, וגם שם האנשים במצב מאוד קשה, וכמו שאנשים פה תוהים מה יוצא לנו מזה, אז גם שם אתה הוא מה יוצא לנו מזה. עכשיו, לגבי האמירויות, הם מבינים שהם מקבלים בעל ברית חזק בכל מה שקשור לאיראן, אז זה שווה את זה. זאת אומרת, הם לא עשו את זה מאהבת אברהם, בוא נגיד את זה ככה. לגבי מרוקו זה היה גם כן, כי אנחנו קיבלנו סוף סוף הכרה בינלאומית שהסהרה שלנו, וכל מחיר תמורת הסהרה שווה לשלם אותו, כולל הסכם עם ישראל. אז ההסכם עם ישראל בגדול היה תמורה למשהו, ולא איזה תהליך, תוצר של תהליך ארוך שקרה, לקרב בין דתות, לקרב בין העמים וכולי. אם מדברים על העמים, בוא אני אגיד לך, 9 מיליון אנשים באמירויות, יש 1,800,000 שהם תושבי אמירויות מקוריים, ואני לא בטוח שגם 1,800,000 האלה הם מקשה אחת. נתתי לכם קצת פרספקטיבה על הדמוגרפיה בבחריין. סודן הלכה לתהליך הזה, רק כי ארצות הברית אמרה להם, אתם יוצאים מרשימת המדינות תומכות הטרור, רק אם תלכו לתהליך הזה. זאת אומרת, ללכת, לקחת ממשלות, מדינות, עם נבוט, עם מקל, ולהגיד להם, לכו לתהליך הזה, זה אף פעם לא מוכיח את עצמו, וזה מכניס את ישראל עוד פעם למשחק, הרי מי בשלטון בסודן נחלק בין הדרג הצבאי, זה שלטון משותף בין הצבא לבין האיגודים המקצועיים, החברה האזרחית. הישראלים מנהלים את הקשר בעיקר עם החלק הצבאי בשלטון, וזה מחדש שישראל, כמו ארצות הברית, תמיד תמכה במשטרים צבאיים, והייתה מעוניינת בהחלשת הדרגים האזרחיים במדינות ערב, כי בדרגים האזרחיים יש דיונים, יש איגודים, יש דעה לכאן ויש דעה לשם. לכן אני חושב שגם ההתלהבות, מדינת ישראל ברמת מדינה כן חושבת על איך היא מפיקה תועלת אסטרטגית מהסכמים. היכולת של הצבא, של המוסד, של מנגנוני הביטחון הישראלים להיות נוכחים בסודן פיזית, ברמה אסטרטגית זה משהו אדיר. אני רק אזכיר שעד לפני 4-5 שנים, סודן הייתה חלק מהציר של איראן, הנשק מאיראן הגיע איראן לסודן, מסודן למצרים, ממצרים סיני לעזה, והיום סודן היא כבר במחנה הנגדי. זאת אומרת, מבחינת האסטרטגיה המדינתית של מנהיגים וקבלת החלטות והשלכות לדווח ארוך על ביטחון לאומי, ההסכם עם סודן הוא אדיר. היכולת של ישראל להיות כל כך קרובה לאיראן באמצעות, כי מה שקרה עד היום זה שאיראן קיטרה את ישראל מעזה, מלבנון ומסוריה, והיום ישראל קרובה אליה גם מהאמירויות וגם מבחריין ואולי גם מסעודיה. אז ברמת האסטרטגיה זה מדהים, ברמת
ערכים של שלום זה רחוק שנות אור, זהו. תודה רבה, אלי, זה עוד יותר הדגיש לנו אולי באמת את, את השוני הענק בין אולי הדבר האידיאולוגי הרומנטי שמדבר על שלום ועל אחווה בין עמים, לבין המסגור הכלכלי, האינטרסנטי, הביטחוני, שהוא חשוב מן כמוהו כמובן, אבל זה מוציא קצת מהדבר הזה. אני אפנה את, את השאלות לקהל. מנו, את רוצה לפתוח את המיקרופון ולהגיד, או שאת רוצה שאני אקריא? בסדר גמור. ממה ששמעתי מאלי, אז ההסכמים נראים לי די שברירים. האם כך הדבר, או אתה חושב שיש הסכם אסטרטגי בין המדינות שהלכו לנורמליזציה לבין ישראל מול אולי האויב המשותף איראן? הוא גם אסטרטגי וגם שברירי, במובן הזה שהוא אסטרטגי, כן, יש פה שיתוף פעולה אסטרטגי, ביטחוני, מדיני, באמת לא יסולא בפז, מאוד חשוב, אבל הוא שברירי, כי זה מדינות שבריריות, היום יש מלך כזה, מחר יהיה מלך אחר, ואתה לא יודע, זה גם יכול להיות דרך כלל בתוך המשפחה, זה לא שזה תנועה פוליטית באה והדיחה את, את המלך, זה יכול להיות האח של... של יורש העצר שמעיף אותו, ופתאום עכשיו הוא רוצה למצוא חן בעיני האנשים, אז הוא אומר, יאללה, להזזל ישראל והסכם עם, עם ישראל. לכן הבעיה בהסכמים האלה, דרך אגב, זה אותו דבר עם מצרים, ההסכם עם מצרים הוא אדיר, וגם עם ירדן, שלקחו ממנה הרבה מאוד משאבים, אבל מבחינת הציבור הירדני והמצרי, לפי דעתי, אם אתה בא ומנער ירדן, ואומר לו, יש לך שנייה אחת לזכור, יש שלום או אין שלום עם ישראל, לא בטוח שהוא יזכור שיש שלום עם, עם ישראל, אבל זה לא מבטל את זה שברמה של מדינת ישראל, והאינטרס האסטרטגי ביטחוני של מדינת ישראל, זה אחלה של דבר כשיש הסכמים כאלה, כשישראל יכולה לחלוק מידע מודיעיני עם המדינות האלה, ולקחת מהמדינות האלה מידע מודיעיני שיכול לעזור לה, אבל לטווח ארוך, כל עוד האנשים שבדרג שמתחת לראש העצר לא ממש קשורים, לא ממש מרגישים את זה, דרך אגב, אני רוצה לפתוח סוגריים כדי לא להראות שזה רק פסימי, במרוקו יש התייחסות אחרת להסכם אצל חלקים נרחבים בציבור, אבל הם לא מתייחסים ליהודים המרוקאים כאל ישראלים. מבחינתם הם מרוקאים, זה השכנים שלהם, זה האחים שלהם, אז כן, יש איזה זיקה של נוסטלגיה שאנחנו חוזרים לקיים את היחסים הטובים שהיו עם היהודים המרוקאים, אבל היהודים המרוקאים לא מייצגים את מדינת ישראל, הם מייצגים חלק מהמרקם החברתי דמוגרפי של מרוקו, שלהרבה חלקים בחברה המרוקאית יש זיקה ויש געגוע לתקופה הזאת, רק לא יודע איך הם יגיבו, אם הם יבינו נגיד שיהדות מרוקו ברובה המוחץ מצביעה לסוג מסוים של מפלגות, ואיך זה תורם או לא תורם לתהליך השלום, איך המרוקאים האלה שבפרץ געגועים תמכו בהסכם, איך הם היו מתייחסים לדבר הזה. אם בינתיים אין שאלה נוספת, אני אשמח רגע להפנות לענת שאלה נוספת בנוגע על משהו שכבר ציינת בעצם, על כך שאולי הסיקור, אני רוצה רגע להחזיר אותנו לסיקור של הסכמי אברהם, הסיקור עכשיו, את אומרת, הוא לוקה בחסר, א', האנשים על השטח לא נוגעים ולא עושים את האנשה הבסיסית הזאת שעיתונות השטח מבקשת לעשות, ושנית, גם הטכנולוגיה, אומר מואלי מהצד השני, גם מאפשרת להרבה יותר גורמים לעלות, מבלי לשתף את העיתונאים, את האג'נדות שלהם, את הרעיונות שלהם. השאלה שלי, האם העידן הזה התצורה הזאת שעיתונות פועלת בה היום, מתחילה לא קצת לייתר את המתווך הזה שנקרא עיתונאות. אני רוצה להאמין שלא מייתרים את זה, לא בגלל שאני חוששת לגילדה המקצועית שלי, אלא משום שאני חושבת שהתיווך הזה חייב
חייב להיות מכמה טעמים. קודם כל הוא מייצר, הוא תיווך שאמור לבדוק לנו את ה, או לברור בין הפייק לבין העובדות. וחייבת לעשות את זה, כי אחרת אנחנו נלך לאיבוד ואנחנו לא נדע מה נכון ומה לא נכון. והדבר השני, היא מייצרת לנו איזה סוג של היררכיה בין הדברים היותר חשובים ופחות חשובים, וגם זה נורא חשוב, כי היכולת הבלתי אמצעית הזאת של איזה בלוגר להעלות סיפורים ב, לא יודעת, באחת הפלטפורמות ולתפוס נפח של עוקבים מאוד מאוד גדול, עלולה לייצר איזשהו מצג שווא כאילו הוא מייצג איזושהי תפיסת עולם, בעוד שהוא משהו מאוד מאוד שולי בחברה שלו. זה דוגמה שהיא לא מופרכת, כי היא קורית כל הזמן, והתקשורת לפעמים נוטה ללקט מהזירה הגדולה הזאת שנקראת הרשתות החברתיות את כל הסיפורים האיזוטריים האלה, ולנפח אותם ולתת להם ממדים שהם הם, הם, הם סותרים את הממדים האמיתיים של הדבר הזה, ויש פה סכנה. ורק עיתונות אחראית שיושבת על, על תשתית של אתוס עיתונאי, של עובדות, של בדיקה, של הצלבת מקורות, של כל הדבר הזה שמן הסתם דיברתם עליהם, רק היא יכולה לתת את חותמת הכשרות הזאת של מה, מה ראוי ונכון וחשוב שאנחנו נדע כאזרחים, ולא שום דבר אחר. ואנחנו בשנתיים שלוש האחרונות אנחנו מאוד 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 חשופים לאינפורמציה, פשוט אוקיינוסים נחשולים, צונאמי של אינפורמציה, ואנחנו לא תמיד יודעים מה נכון ומה לא נכון. תחשבו על, על כמה ידיעות אתם מקבלים שעשו forward בקבוצות וואטסאפ. רופא מבוסטון אמר שהקורונה זה חרטה, אוקיי? ואתם מעבירים את זה הלאה, כי זה נראה לכם נורא נורא רציני, וכתוב שזה רופא מבוסטון, זה לא איזה ילד שישב באשקלון וכתב איזה טקסט. אבל אף אחד מכם לא, או לא, אני לא רוצה להכליל, אבל מעטים מאיתנו מסתכלים רגע ואומרים, רגע, מאיפה זה הגיע? מאיפה שלחת לי את זה? מה המקור של הטקסט הזה? ולמה הטקסט הזה רץ בקבוצות וואטסאפ והוא לא מופיע בעיתון חשוב, באיזשהו עיתון חשוב בעולם, אמריקאי, ישראלי, צרפתי, לא משנה מה. למה מישהו לא עשה פקט צ'קינג לדבר הזה ובדק את העובדות של הדבר הזה? על מה הוא מסתמך? ואנחנו מעבירים כל יום, כל הזמן, כל מיני ידיעות כאל, ידיעות, כן? במרכאות כפולות ומכפלות. איזה רצינית היא ענת הזאת. אז פלא שהיו דיכאונות ועניינים. סליחה? לא לכולם מתאים, תחשבי, לא כולם מתאים להם להיות חקלאים. נכון. ותחשבי. רגע, אנחנו ננסה. רגע, צריך להשתיק פה מישהו. אז מה שאני אומרת שהעיתונות לא מתייתרת, להפך, אני חושבת שה... האחריות העיתונאית והמקצועיות העיתונאית שהיא הכי old school שיש, היא נעשית חשובה יותר מאי פעם, דווקא בגלל שאנחנו חשופים לכל כך הרבה, אני לא רוצה להגיד מידע, כי לא הכל זה מידע, חלק זה ממש פייק מוחלט. אז לשאלתך. אכן, וגם צריך לציין, ושנייה אתן לך אלי, זה שבתור דיסציפלינה, העיתונות עצמה את השנים האחרונות, כי כן היה איזושהי הבנה שהרבה מאוד מהמידע שמגיע מהממסד, הוא מידע שהוא אמין ברמה מאוד מאוד גבוהה. זה לא אומר שלא היה צריך להצליב אותו ולבדוק אותו, אבל ממחקרים למשל על הסכמי אוסלו, ברור היה ש-50% בערך מפריטי המידע מגיעים מאנשים שנמצאים בתוך המערך של השיחות, לא שזה היה נטול אינטרסים, אבל זה היה מידע שהוא אמין, ושהוא לא נחשד בזיוף מוחלט לחלוטין, דבר שכמובן במיוחד בשנים האחרונות התערער בצורה מאוד קיצונית באדיבות חלק ממנהיגי העולם. אלי? אני רק רוצה להגיד, נגיד בהתקיים עם האמירויות, לגבי השאלה אם זה מייתר את, את התקשורת, החשיפה של נחום ברנע על ה-F-35, היא רק מוכיחה, ואנחנו ברניה לא משתייך לאיזה, לא לטלוויזיה ולא לאינטרנט, הוא משייך לפרינט, שזה נתפס הכי, הכי ארכאי, ועדיין הוא הביא את, את החשיפה הזאת, והעלה את הנושא הזה. אין ספק שמי שהדליף לנחום ברניה זה מישהו ממדינת ישראל, מממשלת ישראל, שרצה קצת לקעקע את ההתהדרות של בנימין נתניהו בהסכם הזה שהוא חסר תקדים, ושהוא רק שלום תמורת שלום. אז גם בכל עידן הטכנולוגיה,
והפייסבוק והסושיאל מדיה, הסיפור הזה הגיע מכלי תקשורת קלאסי, מכלי תקשורת קונבנציונלי, ודווקא בתוך המגוון הזה של כלי התקשורת, הוא הגיע דווקא מהפרינט, שכדי להגיד שגם בעידן של סושיאל מדיה וגם בעידן שזה, כתב כשהוא כתב טוב ולא משנה אם הוא נמצא בפרינט או במקום אחר, הוא ידע להגיע למידע הזה, ואני מאוד אהבתי את העובדה שזה הגיע מנחום ברנע ומעיתון מודפס, ולא מכלי תקשורת אחר, כי זה הרגיש לי שיש עדיין בדרך של מקבלי ההחלטות, אני לא נכנס עכשיו לזה שלמי שהדליף את הסיפור, היה אינטרס מובהק להדליף את זה, אבל המקצוע שלנו זה אתה ניזון מהמדליפים, אבל זה הוכחה שלא משנה כמה שינויים ומטמורפוזות עוברת התקשורת, כשיש עיתונאי נחשב שהוא עושה את העבודה שלו נאמנה, מידע יזרום אליו. תומאס פרידמן לא מת על האינטרנט, ועדיין הוא נחשב, והוא יושב וכותב בניו יורק טיימס, אז נכון שזה עולה גם במהדורה האלקטרונית שלנו, אבל הוא חבר מערכת של עיתון מודפס, זאת אומרת, קשה לדבר על זה שהתהליכים הטכנולוגיים ייתרו את המקצוע של העיתונות, אנחנו רואים שעדיין השמות הגדולים הם של עיתונאים, שהם עדיין נמנים על הדור הישן, ואני לא מנסה להציל באמת, כמו שאמרה ענת, להגיד שיש לנו עוד רזון דט, עוד זכות קיום, אבל עבודה עיתונאית של לבדוק ולבדוק עוד פעם, אתה יכול לעלות בסושיאל מדיה כל מה שאתה רוצה, אתה יודע, אז אתה לא יכול לעלות שום דבר במהדורה, אם קיבלת תגובה מהצד השני, והסיפור של ה-F-35 עם כל הניסיון של להגיד יש פה משהו אדיר וגדול, הוכיח שהתקשורת חיה ובועטת ועדיין יש לה תפקיד, והתפקיד שלה הוא לא רק להתלהב מעוד מגדל בין 800 מטר בדובאי, אלא מדברים קטנים שקשורים לעבודה היומיומית של עיתונאי. טוב, תודה רבה לכם, נגמר לנו הזמן כל כך מהר, ואני שמח שגם סיימנו בטון שבא ואומר את החשיבות האדירה שיש עדיין לעיתונאות ולפאקט צ'קינג, לבדיקת עובדות קלאסית של פעם, דבר שלפעמים נראה לנו בנאלי ולא מובן מאליו, אבל זה אחד מהדברים שאנחנו נתמודד איתם יותר ויותר בשנים הקרובות וכן הלאה. מילת סיכום ענת? אל תוותרו על עיתונות ממוסדת, אל תוותרו על בדיקת עובדות, אל תוותרו על העובדות, אל תוותרו על הדברים, אל תלכו למחוזות המרג'ינליים ולפעמים הזויים, ותתמכו גם בעיתונות עצמאית, כי לפעמים היא עושה עבודה פי אלף יותר טובה מאשר העיתונות הממוסדת, שלדעתי הלכה למקומות מאוד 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 פופוליסטיים, בהרבה מובנים, בוודאי בהקשרים של הסכסוך שלנו. אני רוצה ממש להודות לכם, ענת סרגוסטי ואלי וואקד, תודה רבה לכם שחלקתם איתנו את הדברים הללו. אני רוצה להחזיר את הבמה לאוקי, שתגיד לנו ככה כמה מילות סיכום על כל היום הזה. אוקי? כן, אז קודם כל באמת תודה מקרב לב לשניכם, אני למדתי המון בשיחה הזאת. אני רוצה להגיד שהאירוע הזה שהתקיים פה, אני גם מספרת, אלי השתתף בתוכנית שלנו בתור מנחה באחת הקבוצות, אני אומרת קצת לענת, אנחנו בעצם אחרי 3 שנים של תוכנית שעוסקת בעיתונות שלום, ולא כל כך העלינו את השאלות של המודל הזה של עיתונות שלום בפניכם היום בדיאלוג הזה, אבל אני רוצה לקחת מיני דברים שציינתם, שאני חושבת שמתחברים מאוד למה שאנחנו ביקשנו להביא, ואולי לשאול איזושהי שאלה. קודם כל, אני חושבת שהניסוח של לשמוע את, או לדבר על, הייתי לוקחת אותו בתור המוטו שסוג של ליווה אותנו בעיתונות שלו. באמת, הניסיון הזה לייצר הומניזציה של האירועים, לא על חשבון הראייה המערכתית שמבינה תהליכים, אלא באמת מתוך המקום שמקשיב לאנשים, שמבין שיש מורכבות, שבכל חברה, בכל סיטואציה אנחנו
באמת פוגשים קולות מאוד מגוונים, ושהתפקיד של עיתונאי או עיתונאית שלום, הוא בין היתר להביא את המורכבות הזאת ואת ריבוי הקולות, כי אנחנו לא שומעים את זה מספיק, בוודאי בעיתונות הנוכחית. אז קודם כל תודה על הניסוח של לשמוע את ולדבר על, אני חושבת שהוא עולה בקנה אחד עם רוח הדברים של ההשתלמות. הדבר הנוסף, התחושה המאוד קשה, שאנחנו כולנו יודעים אותה, אבל עד כמה אפשר להכחיש מציאות ולדמיין מציאות, כשעיתונות לא עושה את עבודתה בצורה הראויה, ואני חושבת שזאת נקודה שמאוד התחדדה כאן, בשני אופנים, אחד בעובדה שאנחנו לא שומעים כמעט מה קורה בשטחים מבחינתי הכבושים, ממש שומעים מעט מאוד, וזה מאפשר לדברים להמשיך ולהתרחש, בוודאי הדבר נכון לגבי עזה, אני ממש זוכרת, אנחנו מדרשת אדם עבדה לפני הרבה שנים בגני הילדים בעזה, היה לנו פרויקט שם, וזה באמת, כשנמצאים במקום ומדברים עם האנשים, אז רואים תמונה שהיא שונה לאין ערוך, והמציאות לא מאפשרת את זאת, וגם העיתונאים לא מאפשרים את זה, וגם הממשלה לא מאפשרת לעיתונאים להביא את הקולות האלה, אז אנחנו בעצם מצויים במציאות מדומיינת. זאת אומרת, בין פייק ניוז למציאות מדומיינת, יש כזה טווח שלא מספיק דנים בו לטעמי. אז תודה על הפניית תשומת הלב לחיוניות של ההזנה הזאת, ולחשיבות של המורכבות. אני חושבת, אלי, שבדוגמאות שנתת, לפחות מבחינתי, אני מעריכה שיש לי פה שותפים ושותפות, של מה שהעלית לגבי מרוקו, אז בוודאי זה לא קולות שאנחנו נחשפים אליהם, או שהוצגה בפנינו איזושהי תמונה מורכבת מהסוג הזה, של מה היה תפקידה של ישראל בתוך המהלך, כדי להגן על כל הסיפור של סהרה, וזה פרספקטיבות שאנחנו חייבים לדעת אותן, אנחנו חייבים להכיר אותן. ואני חושבת שבמובן הזה זה היה חשוב ומעניין. יש דיון שאנחנו קצת חטאנו בו ואתם החזרתם את האיזון לשטח, אני אומרת במהלך ההשתלמות לגבי הביקורת על העיתונות הממוסדת, משום שהתחושה שלנו וגם מה שהבאנו מפיהם של חסידי עיתונות שלום זה בעיקר את הביקורת על העיתונות הממוסדת, ו האיזון שאתם יצרתם עכשיו הוא בהחלט בעל משמעות. אחרון חביב בהקשר הזה, פה יש קבוצה של אנשים שמעטים מהם הם עיתונאים במקצועם. ולמרות זאת, בחלקם הגדול באמת עושה ימים כלילות, כאקטיביסטים, אקטיביסטיות ואחרים, כדי לקדם את השלום באזור שלנו. והמשתתפות והמשתתפים אצלנו לקחו לעצמם מעין תפקיד, לייצר מיני עיתונות, אני לא יודעת אם יש מושג כזה, אם לא אז אנחנו המצאנו אותו, באמת של אפשרות שאנשים כתבו פה כתבות, קולות מן השטח, ולהביא אותם בעיקר למדיה החברתית, כי קשה לנו מאוד להגיע למדיה הממוסדת. במפגש הבא אני מקווה שתהיה לנו סדנה על איך מגיעים לעיתונות הממוסדת. אבל כן הייתי רוצה למילה, אם אתם יכולים להגיד מילה, על התפקיד שאתם רואים של האזרח מחזיק הטלפון ומייצר הכתבות הקטנות, שזה מה שאנחנו עשינו במשך 3 שנים, בתוך הקונטקסט הזה של עיתונות בכלל, עיתונות שלום, האם זה בכלל לא צריך לקרוא לזה ככה, האם יש לזה ערך, אם כן איזה ערך יש לזה. להתייחס לקבוצה הזאת ולפרויקט שהיא לקחה על עצמה. מנת? תודה, אוקי. מצד אחד אני חושבת שלאזרחים יש הרבה יותר כוח היום, ויש להם כוח בלתי נתפס. דווקא בגלל הטלפון והנגישות לרשתות החברתיות, זה בעצם כל אחד מאיתנו בפרט, וארגונים לשינוי חברתי גם, יכולים להעלות את הסיפור שלהם, או את
לא רוצה להגיד אג'נדה שלהם, אבל את הערכים שלהם באופן בלתי אמצעי, ולנסח אותם כמו שהם רוצים, בלי הצורך במתווך ותיווך. מצד שני, לחשוב שאם אנחנו רק נעלה את הסיפורים החיוביים האלה לרשתות, אז העיתונות כאילו תקטוף אותם, זה לא יקרה. וזה לא יקרה כי גם העיתונות לא כל כך מעוניינת, אני לא אומרת את זה בטרוניה, אני לא אומרת את זה מתוך ייאוש ולא מתוך תסכול, אלא כהבחנה, העיתונות פחות מתעניין בסיפורים חיוביים, גם הקהל פחות מתעניין בזה, זה יכול משהו מרגש אותנו, אז אנחנו כן עושים שתמלא שיתופים למשהו מרגש ואז זה תופס, אבל זה קורה פעם ב, והסיפור החיובי ככל שהוא חיובי הוא לא מוכר, בואי נגיד את זה ככה, זה לא האופי של התקשורת לקנות את הסיפורים האלה. עכשיו אני קצת מסתייגת מהמונח, ואמרתי את זה אתמול לעזרי, עיתונות שלום, כי זה כאילו אומר, אני לא באמת עיתונאית, אני באה למכור לכם פה איזה מוצר, אני רוצה לטוף את המוצר הזה שנקרא סכסוך באיזשהו צלופן, כן? ולכן אני יותר השתמשתי במונח עיתונות הומניסטית, במובן של, בדיוק במובן הזה שאמרתי, של לשמוע את ולא לספר על, אלא להביא באמת הקולות עצמם ולתת לאנשים ספר סיפורים שלהם, בלי לנתק את זה מהבית הפוליטי, המערכתי, המדיני, כל הדבר הזה, אלא בתוך, הרוג ושלוב בתוך הדבר הזה. והאחריות העיתונאית, זו אחריות העיתונאית, להביא את הסיפור ולא רק לספר סיפור מסוים, כמו שהיום מספרים, רק סיפור של תחת הכותרת ביטחון המדינה, מה מאיים עלינו ומה לא מאיים עלינו, לא מעניין אף אחד למצוא את הסיפורים האנושיים האלה. עכשיו האם אתם מעלים את הסיפורים האלה לרשתות, זה נחמד ורצוי שתשתפו את זה בין כולכם, אבל האם זה סיפור עיתונאי שיש לו תוקף עיתונאי שיכול גם להגיע לתקשורת ארצית? אני לא ראיתי סיפורים האלה, אז אני לא רוצה לשפוט אותם, אבל כנראה שאם זה לא הגיע, זה לא, אז אין לזה את ההתכנות הזאת. לפעמים יש ערוצים אחרים של תקשורת מקומית, לפעמים יש קהילות שאפשר לשתף דרכם את הדברים האלה, והדברים האלה מגיעים. גם השאלה מה המטרה של הסיפורים האלה, זאת אומרת, האם יש סיפור שעומד בפני עצמו, האם יש לו איזה אג'נדה נסתרת מאחוריו, האם רוצים להראות משהו. אני קצת מתקשה להגיד, אוקיי, כל אחד מאיתנו יכול להיות עיתונאי, כי אני רוצה להאמין שיש משהו במקצועיות ובאתוס העיתונאי, ובקנון האתיקה העיתונאית שהוא חשוב, ואסור לוותר עליו, ככל שאני רוצה לעודד כל אחד לספר את הסיפור, כל אחת. אני רק רוצה בהערה, הסיפורים לא היו בהכרח סיפורים של דברים חיוביים, כאילו ממש לא, היו כתבות מאוד מאוד קשות, כאילו גם בתיעוד של דברים שהם מאוד קשים, יובל אברהם למשל, וגם אחרים שהביאו באמת דברים שלא שומעים עליהם במקומות אחרים, אז הדברים שהמשתמיד, מה אתה עושה בשיחה מקומית על דרום הר חברון? לא, אז אני אומרת, זה הוא עושה עכשיו, אבל אני אומרת, גם במהלך ההשתלמות, הכתבות שהיו, היו גם מהסוג הזה, ולא רק מהסוג, לא, עיתונות שלום לא הייתה בשבילנו עיתונות של דברים חיוביים, רק ככה אני מעירה את זה, אבל זה עדיין מאוד חשוב מה שאת אומרת, על המקום של העשייה של הקבוצה הזאת, בתוך המרחב של פעילות השלום, יותר מאשר של העיתונות. אז כן, אלי, מה אתה אומר על התפקיד האזרח הקטן בתוך ההקשר? אני חושב שהתקשורת עדיין לא יודעת איך להקל את המקום של האזרח הקטן, כי התפר בין האזרח הקטן כעזר לעבודה עיתונאית שנותן לך חומר, כי הוא צילם סיפור יפה וזה יכול לסתור נגיד גרסה של משטרה או גרסה של ממסד, ואתה כן עושה שימוש בדבר הזה וזה משרת אותך, לבין, ודיברתי על תפר, לבין זה שהאזרח הקטן בלי היכולות ובלי ההכרה של האתיקה המקצועית יכול להיות שופט לכאן או לכאן ולהשפיע על אופן הסיקור. הבחור שמחזיק את הטלפון יכול להיות שהוא צילם את השוטר שנוזף, בועט בזה, אבל אני לא בטוח שהוא הספיק לצלם או רצה לצלם או ידע לצלם את האזרח, ואני לא בא עכשיו להגן על השוטר, אני רק בא לראות איפה יכול להיות גם בעבודה של האיש עם הטלפון, השאלה אם יש לו את הכלים, אם יש לו את הרצון לתת את התמונה הכוללת. וכמובן יש
כמו שהפרינט נאבק הרבה מאוד שנים באינטרנט, עכשיו התקשורת מתמודדת עם הטלפון שהופך למזין העיקרי של הסושיאל מדיה, במדיה החברתית שבאה ולוקחת את המקום של של הטלוויזיה ושל האינטרנט. אז יש כמה מניעים של ענת דיברה, לא כל אחד יכול להיות עיתונאי ולא כל דבר יכול של התקשורת, לקבוע גבול בין אני משתמשת בחומרים שהבחור, שהאזרח עם הטלפון מביא, לבין זה שאני מייתרת, יורה לעצמי ברגל ומייתרת לעצמי את העבודה, כי פתאום הבחור עם הטלפון, אני לא צריכה לשלם 12 ו-15 אלף שקל שכר לכתב, כי אני אתחיל לקבל באופן שוטף, ויש היום כלי תקשורת, נדמה לי בערוץ אחד, או סליחה, ראיתי את זה, פוסט בפייסבוק שערוץ 20 עכשיו קורא לאזרחים, בואו תהפכו עיתונאים, כל אחד יכול להפוך עיתונאית, תצלמו את מה שיש לכם, ואין לי ספק שזה, לא במקרה ערוץ 20 הלך לדבר הזה, כי הוא אומר, המדיה היא לא של אליטה מסוימת, המדיה היא של כולנו, וכולנו זה הרוב, והרוב היום הוא רוב של, של הימין, לכן זה תהליך שיש בו, יש בו מתן כוח לאזרח כחלק מתהליך של להיות כלב שמירה, אבל מצד שני אני חושש שזה משרת תהליך פופוליסטי מאוד ברור ומאוד מתוכנן של לייתר את התקשורת שלאו דווקא מנגנת על פי המוסיקה שהיה הממסד רוצה שהיא תנגן. אז כן, האזרח צריך להיות פעיל והטלפון שלו יכול להיות עזר בתהליכי שמירה על כללים כאלה ואחרים, על הדמוקרטיה בכלל, ומצד שני זה חלק, זה עלול להיות חלק מניסיון לייתר את כלי התקשורת, כי היא נתפסת כעול ונטל על הממסד השלטוני. אוקיי, תודה רבה לכם, אפשרתם לנו קצת להתבונן רפלקטיבית על העשייה שלנו במהלך ההשתלמות, ולשאול את עצמנו שאלות, גם קלות וגם קשות. אז אני מאוד מאוד מודה לכם על ההשתתפות, אני מודה לכל מי שהיה היום איתנו והגיע למרות האי-הוודאות, ולמרות האילוצים והבעיות, אנחנו נפגשנו פנים אל פנים היום, נפגשנו פנים אל לא פנים היום, סוג של, אנחנו לא נוותר על המפגשים פנים אל פנים של הקבוצה הזו, אנחנו נעדכן אתכם ברגע שתהיה בהירות מסוימת לגבי מה שקורה, האם ומתי אנחנו נפגשים פנים אל פנים. תודה רבה לכולם, עזרי תודה על ההנחיה, סבר תודה על ההנחיה, תודה רבה לכולם.